אהבת אדם. ואהבת לרעך כמוך אני השם. לאהוב את השני בבחינה של אהבה, זה מלשון מיהב, לתת, אני מסוגל להוציא ממני החוצה. וזה היה רבותיי היסוד, היסוד של הנפילה שלנו. בניין בית המקדש, חובן בית המקדש נחרב בעוון שנאת חינם. שנאת חינם. אנשים שונאים אחד את השני. לא אוהבים. לא חפצים אחד בקרבתו של השני. הקרבה שלו מסיבה להם צער ויסורים, הוא לא אוהב להיות לידו. זה נורא והיום, זה מה שגורם לעולם להיות כותבי. כל אחד ב... יש, אני מגיל קטן מגדל דגים באקווריום. ויש דגים שאני שונא אותם. זה הדגים הטורפים. אתם יודעים למה? יש ציקלידים, יש אוסקרים. יש כל מיני דגים שהם כאלה ואחרים, שבדרך כלל אקווריום שהוא עם דגים טורפים, מה שקורה, הוא נהיה אקווריום טריטוריאלי. פתאום אתה רואה כל האקווריום עומד. זה לא כמו דגים שהם דגי להקות למשל. אז אתה רואה אותם כל הזמן הם זזים. אף פעם, כל הזמן הם בשלום. שימו לב רבותיי לדגים הגאוותנים והטריטוריאליים, האקווריום פתאום נעמד. זה כל מגדלי הדגים יודעים. זה שומר על טריטוריה, לא נותן לה הוא להתקרב, הוא מתקרב ונושך אותו. זה שומר על לקח את האמצע, זה לקח את הפינה הזאת, לא לקח את הפינה ההיא. כל האקווריום עומד. אף אחד לא מעיז להיכנס לכיוון של השני, תראה את כל האקווריום, כמעט נעמד. אין תזוזה. אין חיים. חיים, רבותיי, זה תזוזה. אנשים שהם רעים, הם פשוט נהיים טריטוריאליים, זה המקום שלי, מדופק בדלת. פעם זה היה עינית, היום זה כבר יש שער בחוץ ויש מצלמה, הוא בכלל לא רוצה לראות אותך אפילו. הוא טריטוריאלי, הוא סגר את הפינה, אני לבד, אני, והגמרא אומרת, הגמרא אומרת שאחד הדברים שעליהם בא הצרעת, על מה היא באה? על צרות העין. הוא בא אשר לא הבית. לאן הוא בא? לכהן. הוא בא אשר לא בית אל הכהן. אומרים, מה זה לא הבית? לא הבית, לבדו לא הבית, רק לא, הוא לא מוכן לתת לאף אחד משלו. דופקים לו בדלת, אומר לו השכן, אומר את הגמרא, השאילני קרדומך, אתה יכול להשאיל לי את המגל שלך, אתה יכול להשאיל לי את הגרזן, את הפטיש. אין לי. אין לך? בא אומר את הגמרא, בא כזה שהוא אומר, אתה אמרת שאין לך? אני אראה לכולם שיש לך. בא הכהן ואומר לו, צריך להוציא את כל מה שיש בבית החוצה. פתאום רואים בחוץ, גרזנים, ימח שמך, אמרת שאין לך, יא כלב, אבן אל כלב, הנה! אתה חשבת להחבי? הקדוש ברוך הוא מפרסם אותך. הוא בא אשר לא הבית, לא הבית, לא, לא, זה שלי. טריטוריאלי. האדם הזה הוא שמרן, האדם הזה הוא עצרן, רק אני ואפסי עוד לא אכפת לי מהסובב. זה נורא בעיום.